הנה אלי מצח אגב. גמל שלמה. גמל שלמה. אלי חבר של רותם, הבת של אילן וענת. ואחרי אנחנו נשחרר אותו לחופשי. רגע, עוד לא, לא, תן ליהנות ממנו. כל הילדים אוכלים רק? This is the Israeli... אנחנו רק מצלמים אותו ליוטיוב, שיהיה לך. שחר, אתם אוכלים מרק? בצל? שחר, אתה אוכל מרק בצל? מה? תראו כמה אלי אנרכיסט. זה אחר אגב אנרכיסט. ביי ביי. ביי. והבנות מפלקות אותנו במרק בצל. אתם רוצים בקלום או עם קרטונים וגבינה? הנה פה, רואים את כל ה... כל המשפחה, חוץ מאיתי. כמה הם דומים. עם מה שיש. כולם מפחממים, חוץ ממני. אורנה, טעים לך? אורנה, טעים לך? מה את אוכלת? רגע, מה? אה, זו פוקאצ'ה, לא הבנתי מה זה. כן. שרוני. איתן. יש לי את האבן.